בדרך כלל לא מוצדק להשתמש בביטוי מלחמה וספורט, בדרך כלל לא במקרה שאנחנו הולכים לספר עליו עכשיו. כדורסל הנכים בישראל לא נחשב ספורט מקצועני, השחקנים לא מקבלים שכר, האימונים רק בזמן הפנוי, והמעריצים מהם בדרך כלל בני המשפחה, וכל זה מאוד מוזר. כן, כי בניגוד למדינות אירופה, דווקא אנחנו לא מתייחסים ברצינות הראויה, שלא לדבר על הכבוד הראוי לספורטאים האלה, שבמקצועיות שלהם, בהקרבה, אפילו בשמחת החיים שלהם, כן, אפשר רק להתקנה. השבוע יצא א' נון נתניה למלחמה על גביע אירופה לאלופות, ויונית לוי ליוותה את הקרב הזה. הנה. השפלנו את צרפת, אבל הפסדנו לאנגליה. עכשיו, המלחמה היא נגד שוודיה. אם אלופת ישראל, א' נון נתניה, כאן בכחול, תנצח בקרב הזה ותביס גם את האיטלקים, תעלה ישראל בפעם הראשונה לגמר אליפות אירופה בכדורסל נכים. ספורט רוצים לנצח. זה מלחמה. מלחמה ספורטיבית, אבל מלחמה. המונחים אותם מונחים. תמר דיבן! דיבן! וגם החוקים הם אותם חוקים. יש עבירות וזריקות עונשין כמו בכל משחק. תראו חסימות שקשה לפספס, ועד כמה שזה נשמע מוזר, יש גם צעדים. אם שחקן יגלגל את הכיסא שלוש פעמים מבלי לכדרר, הכדור עובר לקבוצה השנייה. ומעל הכל, גם במשחק הזה יש אוהדים שרופים. אין דרבוקה היום, לא הבאתי דרבוקה, בגלל זה הם לא מנצחים. אבל כאן לא תראו צעד וחצי וגם לא ג'אמפ שוט. והמשחק לעתים ייעצר בגלל סיבות מפתיעות. הסל הוא באותו גובה, אבל מכיסא הגלגלים הוא הרבה יותר רחוק. קשה. ונראה לי כל כך קשה לזרוק ממצב של ישיבה, כאילו, כדורסלן רגיל, משתמש ברגליים, שרירי בטן, כל הגוף עולה, וכשהתחלתי לזרוק ממצב ישיבה, בהתחלה לא הגעתי לסל. למה לא 30 חדש? הלו! מה זה? דורון, לא לצאת, דורון! לא לצאת! צריך להיזהר חזק מאוד על הידיים. זאת אומרת שחוסמים, יכולים לתפוס לך גם יד, וזה יכולים לשבור ידיים, וזה משחק הרבה יותר אגרסיבי. לכם אולי זה נראה, וואו, הנה הוא גמר, הנכה הזה יהיה עוד יותר נכה. זה לא מטריד אותנו אם נהיה יותר מוגבלים, הרי אנחנו לומדים, יודעים להתמודד עם זה. חוסמים, מפילים, מכניסים מכות כמו לכולם, אם הכדור היה אצלי והיא צריכה לזרוק על הסל, היו עושים עליי פאול כמו לכולם. וכך הגענו לייחוד נוסף של המשחק הזה, יש קבוצות מעורבות. כנרת וולך היא אמנם האישה היחידה בטורניר הזה, אבל זה רק מקרי. אי אפשר להחליף בגדים ביחד. לא שהיה אכפת להם, אבל לא. כנרת נפצעה בתאונת דרכים קשה בגיל 16 והפכה למשותקת. הנכות שינתה את חייה, אבל היא לא מתייחסת אליה כפי שהייתם מצפים. אני הרבה יותר אוהבת את עצמי עם הנכות הזו. והיא הפכה אותי לבן אדם שאני הרבה יותר אוהבת היום. והיא הביאה לי רק דברים טובים. אני לוקחת אותי ואני שמה אותי מול אנשים אחרים שהם, בוא נגיד, בני גיל שלי. וזה עולם אחר. ואני מרחמת עליהם לפעמים שהם לא הצליחו להגיע למה שאני הגעתי עד היום. אני מדברת על הסתכלות על העולם, על הבנה של דברים מסוימים שהם הגיעו אליהם עוד 20 שנה. אנשים עוברים, הם הבעיה, כי הם מסתכלים על החברה או על השונה בצורה חריגה. אל תקבלו אותנו בתור שונים, אתם השונים. אנחנו הפנטסטים. קינן לא תפספס משחק של נתניה. שלמה קפטן הקבוצה הוא בן דודה, וגם היא נחת פוליו מגיל צעיר, שיחקה בעבר כדורסל. ישראל מנצחת את המשחק מול שוודיה, חיה הראשונה שעולה על המגרש לברך. עוד לא נגמר, אין דבר, זה התחלה. התחלה, התחלה.
האמת היא שזה כבר קרוב לסוף. ישראל ניצחה בשני משחקים, וכעת רק איטליה מפרידה בינה לבין כרטיס הכניסה לגמר האירופי. אבל איטליה היא קבוצה מקצוענית לכל דבר. שחקניה מקבלים כסף, הישראלים עושים את זה בתור תחביב. אוקיי. היחיד שמתפרנס מזה הוא אבי, ששיחק כדורסל מקצועי לפני שנפצע. הוא גם הביא לנתניה שני שחקני רכש זרים. ערב לפני המשחק המכריע מול איטליה. כדי להפיג את המתח, נפגשות הקבוצות לארוחת ערב. תגיד, מה יהיה מחר? ננצח, מה זה מה יהיה מחר? אנחנו לצערי הרב, כל העונה לא היינו מדהימים, ובטורניר הזה אנחנו פשוט הפתעה. ובערב הזה נראה ששום דבר לא יעצור את הקבוצה הישראלית. אפילו את המדרגות בדרך לרחבת הריקודים, הם עוברים ללא מאמץ מיוחד. אבל הריקודים לא נמשכו זמן רב. המשחק הגדול מחר, והם חייבים להקפיד על הכללים. הם לא ישתו אלכוהול. לא דרינק. הם הולכו לישון מוקדם במלון כמו כל נבחרת, אולי אפילו ייקחו את זה קצת יותר ברצינות. אם הכדורגלנים נבחרת ישראל היו שומרים על ספורטיביות כמו שאנחנו שומרים, אולי היינו מגיעים יותר רחוק. משהו מזרחי, שיבעלו האנגלים, יבעלו האיטלקים ונצח. המשחק התחיל. לאיטלקים המקצוענים יש יתרון ברור. הישראלים משחקים יפה, אבל קשה להתחרות בביצועים האיטלקים. איטליה פותחת פער של 9 נקודות. הישראלים לוקחים פסק זמן מתוח. הם יעשו לכם פאול עם כל הכל. אבל זה לא עוזר, המחצית הראשונה מסתיימת בהפרש של 13 נקודות לטובת איטליה. אנחנו מנצחים עולים, הם מנצחים, הם עולים. זה קרב על החיים על המוות. כן. נהרוג, נחב וננוח. קבוצת הנחים של ישראל לא תיתן לפער גדול להפחיד אותה. 15 דקות לסיום המשחק, ישראל מצליחה להשוות את התוצאה. 5 דקות לסיום המשחק, איטליה מופיעה על הלוח כקבוצת הבית ביתרון קטן של 2 נקודות. שלושים שניות נותרו, ישראל מפגרת בנקודה, אבי עם הכדור מצליח להביא את ישראל ליתרון של נקודה אחת. יאללה, אני בטח! יש שלנו! אם אני שמעתי את הרגל פה, יש שלנו! האיטלקים מנסים ברגע האחרון להשוות. אבל ישראל מנצחת ועושה היסטוריה. מי צריך לקפוץ? רגילים, לא קופצים אנחנו. איזה אנשים רגילים, איזה. גדולים מהחיים. כוכבים, אמיתיים לשם שינוי. אליפות אירופה עכשיו, כמובן.